ישראל במלחמה. הממשלה מתכנסת לאישור עסקת שחרור החטופים. כ-50 ילדים ואימהות ישוחררו בתמורה להפוגה באש ושחרור 150 מחבלות ומחבלים קטינים מהכלא הישראלי. החזרת החטופים, אנחנו מתקדמים. אני לא חושב שכדאי להכביר מילים אפילו לא ברגע הזה, אבל אני מקווה שיהיו בשורות טובות בקרוב. החשש סינואר יערים קשיים בשחרור חטופים כדי להוביל לעוד ועוד ימי הפוגה. עבורי להביא להחזרת החטופים זו מטרה עליונה שאעשה כל מאמץ על מנת להגיע אליה. מיד, סיקור נרחב מהקריה בתל אביב ותגובות משפחות החטופים. ירי נרחב בצפון לאחר הדיווח שצהל חיסל מהאוויר בחיר חמאס בלבנון. דור שלישי של שכול, הובא למנוחות סרן במילואים ארנון בן בניסטי שנפל בעזה, וגם סבו ודודו נפלו במלחמות ישראל. נשארתי בלי אבא ובלי אח גדול. הציוד הכי גדול שלי שאותך אני אצטרך לשקול. רציתי להיות לפניך כדי שאני לא אצטרך לסבול. מסע חוצה יבשות עם ילדיה של יהודית וייס, שעשו הכל כדי להשיבה הביתה עד שקיבלו את הבשורה שנרצחה בשבי. המציאות כרגע היא שהיא מתה. זה מה שיש. חייבים להחזיר את כולם עכשיו. הטיימרים מתקתקים מעל כולם. פרויקט מיוחד, היתרונות והסכנות של הבעלה לנשק בישראל. טירוף, אבל טירוף שלא היה. אני פה 23 שנה, לא שומר חומות, לא צוק איתן, לא אינתיפאדת סכינים, לא היה את הדבר הזה. שלום לכם וערב טוב. חדשות הערב במשדר מיוחד מהקריה בתל אביב ומאולפן בירושלים, ברגעים דרמטיים של הכרעות קשות וחשובות לקראת עסקת שחרור חטופים והחזרתם של 50 נשים וילדים הביתה בפעימות ולאורך 4 ימים. בעוד דקות תתכנס הממשלה לישיבה מיוחדת לאישור העסקה. השרים בן גביר וסמוטריץ' מתנגדים עוד לפני שקיבלו את הפרטים המלאים של העסקה הזאת וקוראים להמשיך בלחימה. אנחנו עם הכתבים והפרשנים שלנו הערב באולפן ובשטח. פותחים בך עם העדכונים. סולימאן מסעודה עם הפרטים המלאים של העסקה. מי ישוחרר ובתמורה למה? כן מיכל, אלה הפרטים המלאים של עסקת החטופים שהממשלה צפויה לאשר הערב. תכף נוכל לראות על המסך את הפרטים. קודם כל, מספר החטופים מיכל, כאשר אנחנו מדברים על שחרור של 50 חטופים ששוחררו בפעימות, אנחנו מדברים גם על נשים וגם על ילדים ששוחררו ב4 פעימות, כמספר ימי ההפוגה באש שישראל תעניק לחמאס ברצועה. מהצד השני, ישראל נדרשת במקרה הזה לשחרר, אנחנו מדברים על אסירים ביטחוניים, גם קטינים וגם נשים, ומדברים כאן בישראל מיכל על כל יום נוסף של הפוגה באש ישוחררו עוד 10 חטופים. נחזור לחטופים שישוחררו מיכל, אנחנו מדברים על בעלי אזרחות ישראלית, והם ירצו בחמאס לשחרר מי שאינם בעלי אזרחות ישראלית, אז הם בישראל אומרים שהם מוזמנים לעשות את הדבר הזה. לגבי ההפוגה, במהלך ימי ההפוגה מיכל יוכנסו גם דלק לרצועה וגם סיוע הומניטרי במספרים גדולים. ולגבי האסירים הפלסטינים, להבנתנו מי שעם דם על הידיים לא ישוחרר. והיום אנחנו גם מוסיפים מיכל פרטים חדשים, כאשר להבנתנו בתוך המכסה הזאת, אם נקרא לכך, של 50 משוחררים יהיו גם נשים מבוגרות, ואני אסביר למה. חמאס לא מתחייב לשחרר את כל הילדים מכיוון שאין ברשותו את כל הילדים. ואיך מגיעים למספר הזה של 50? אז הולכים לשחרר נשים מבוגרות לפי קריטריונים. להבנתי זה הולך לקרות לפי מי שחולה וגם לפי הגיל. הדבר הזה לא נסגר עד הסוף. בסופו של דבר מיכל, ישיבת הממשלה תכנס את זה או תאשר את זה הערב בישיבתה, ובתום הישיבה לשכת ראש הממשלה תפרסם הודעה מפורטת, מסכמת ורשמית על העסקה שאושרה. תודה רבה סולימאן. עכשיו אנחנו רוצים להיות איתך רועי שרון, פרשננו לענייני צבא.
כשבמערכת הביטחון נערכים גם למניפולציות של סינואר שממשיך לשחק למשפחות בראש ובעצבים הרופפים גם ככה, ולמטרות שלהם להאריך כמה שיותר את הפסקת האש. לוקחים את זה בהחלט בחשבון, תיארנו כאן לפני שבוע את כל התרחיש הזה, איך זה עלול בסופו של דבר לקרות, ובמערכת הביטחון לוקחים בחשבון באמת שהפסקת האש עלולה בסופו של דבר להתארך מעבר ל4 יממות או ל5 יממות, זה עדיין בסימן שאלה, בגלל המניפולציות האלה שסינואר יעשה, והוא ינסה כמובן באינטרס שלו זה לגרור את הפסקת האש הזאת לנצח, לעצור את התמרון של מדינת ישראל בשטח רצועת עזה. על זה אומרים בדרג המדיני וגם בדרג הצבאי כמובן שיקבל את ההנחיות מהדרג המדיני, אנחנו מתחייבים לחזור ללחימה בתום הפסקת האש, גם אם היא תתארך ויהיו כאן, וזה יהיה המבחן הגדול של ישראל, זה יהיה מבחן מאוד קשה, כי יהיה כאן לחץ בינלאומי אחרי הפסקת אש, ותהיה כאן לוחמה פסיכולוגית של סינואר, תהיה כאן ציפייה לקבל אולי עוד חטופים, וברור שבסוף המוטיבציה של סינואר היא באמצעות הפסקת האש הזאת, לעצור את המלחמה, לעצור את התמרון הקרקעי, וזה יהיה המבחן של ישראל, כשבמהלך ההפוגה, בעניינים היותר טקטיים, יש כרגע יותר מ10,000 לוחמים בשטח רצועת עזה. בזמן הפסקת אש, צה"ל קרוב לוודאי ידלל חלק מהכוחות, בהתאם להיערכות שלו לקראת התמרון, בהמשך לאחר הפסקת אש, התמרון בשטח דרום הרצועה.